עכשיו, רבותיי, אני בדרך כלל לא מתרגש. אני יכול להתרגש כאשר אני רואה עוני ובעיה קשה. אני מסוגל להזדהות נפשית מאוד חזק עם המקרה. וביום הזה, במקום הזה, אני מתרגש. מכמה סיבות. ראשית, אני רואה אנשים נפלאים בין השורות. משפחת אלוש מבאר שבע, האבא והבן, ויקטור והבן. אני רואה את ויגודר, אני רואה את שבי עמדי. אני רואה את עורך דין ברדוגו, אני רואה את לב גרינברג, אני רואה את אריה, אני רואה את יודלי. אנשים שבאמת, אבנר עמיאל, דוד עמיאלי, שאני לא יודע אם הוא נמצא פה, עובדים סוציאליים. נמצא, אנשים, ברוך מאירי ומעריב, אנשים שליוו אותנו, כל אחד בפינה שלו, בקטע שלו. להם מאוד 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 האנשים האלה, אני רואה את בעלה של ויקי שירן, הבמאי, חי וויקי. אני רואה את עזר קמיין, דיבור את לואיס קוין. אנשים נפלאים שכל אחד נתן באמת תרומה נכבדה לעבודה שלנו. עכשיו, מה קרה פה בימים האלה? מה קרה בימים האלה? דבר מיוחד. אני לא בחור דתי. אני לא מתפלל כל בוקר, ולא ביום שבת, לא רגיל. אבל יש דברים שאין להם הסבר. אין להם הסבר. אנחנו לפני תקופה קטנה התחלנו לדון בזה שהמצב מחייב להקים פנתרים חדשים. דיברנו על זה. ובאמת במקריות, בלי תיאום, החבר היוזם, דוקטור סמי שטרית. החבר שמי, ביוזמה שלו, באמת בלי תיאום איתנו, לאחר מכן שהיה חנות וכבר העניין עובדה וכל מיני דברים שהוא סגר, מורכבים ומסובכים. ואמר לנו, אנחנו מארגנים לכבודכם כנס ביום זה וזה, ככה וככה, והתחיל לשלב אותנו בפרטים ובהתייעצויות ומחקר וכל מה שצריך. ופתאום יצאו שתי הדברים כאילו שיש תיאום, ולא היה שום תיאום. אנחנו, בגלל שנזרקנו לאש, אנחנו הלכנו לפי הקצב שלנו, כי אנחנו יודעים איזה קשיים היה לנו בתקופת הפנדמיה, אמרנו, צריכים לארגן פעילים בכל מיני מקומות, בכל מיני גילים, שכבות, צריכים משרד, צריכים קרוזים, צריכים את כל הכלים האלה, ויקח לנו זמן לארגן אותם. וברגע שנעשה הכנס, החלטנו, אוקיי, אין לנו ברירה, לפחות לצאת בחומר הראשון. אז אנחנו הוצאנו חומר, קרוז צהוב שמחולק בחוץ, בשם הפנתרים השחורים החדשים, ולקחנו לנו זמן, ולקחנו לנו זמן בערך עד סוף חודש מאי כדי שנצא רשמי, מסודר, מאורגן בהכרזה הזאת. אז רציתי שתדעו שזה לא איזה תעלומה, יש קבוצה לא קטנה של צעירים שנקראים הפנתרים השחורים החדשים, שאני מצטרף אליהם, והדלת פתוחה לכולם, לא כמו אהוד גרוב, בעלה של נאווה, אלא כולם. כולם יכולים להצטרף, הפנתרים הוותיקים, הישנים, גם הסכינים, וסטודנטים, וכל מי שיכול, בכל מיני גופים. אני ראיתי תנועות נפלאות שעושות פעולות בנושא דיור, בנושא מצוקה, היה להם דוכנים בחוץ, בבקשה, הכל פתוח ביחד. עכשיו, למה אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את זה בגלל שחובת ההוכחה, ומי שלומד משפטים, ואני בטוח יש פה מספר אנשים בתחום הזה, חובת ההוכחה היא על ממשלת הליכוד, על שלטון הליכוד. הליכוד, את כל הקולות ואת רוב הקולות, הוא מקבל בשכונות ובערי הפיתוח מאנשי העמקה. וכביכול השמאל, מפלגת העבודה, מרץ ואחרים, לוקחים קולות ומקבלים קולות מאוכלוסיות פחות או יותר אחרות. עכשיו, אם שלטון הליכוד, ממשלת הליכוד הגיעה למעמד שהיום היא הממשלה המובילה, חובת ההוכחה והפתרון של הבעיות החברתיות עליה, על אף שאנחנו נמצאים בתקופה קשה,
במצב הביטחוני עם הפלסטינאים, מצב מאוד קשה, אבל הליכוד הוא בנוי מהיסוד, הזעקה שלו היא תמיד השמאל, מפלגת העבודה, נפלים, נפלו, קיבוצים וכל מה שקשור לנושאים. והנה הגיע הזמן שהם בשלטון והם רוצים לטפל רק בבעיה המדינית, רק בבעיה הביטחונית. סילבן שלום, שר האוצר, אני לא אשכח אותו, אני עוקב אחריו שנים רבות, כיצד הוא מתבטא בליכוד שהוא בא מבאר שבע בשביל חשיבות הנגב, עיירות הפיתוח. איך שהוא נכנס לתפקיד של שר האוצר, הוא נהיה ברעיון הראשון, מה זה ממלכתי, מה זה מיוחד, מה שר הבורסו? לא, הוא זהיר כזה, הוא כמו פתאום בעיה שוחד. הוא כלכלן מיוחד, אסור. דברים נושאים חברתיים, חוקים, מיד ביטלו, מיד פגעו. והקבוצה הכי מיוחדת שיהיה לנו מאבק איתה, קרב קשה מאוד, זה מפלגת ש"ס. למה ש"ס? הם ההמשך של הפרטנרים. אנחנו שכבנו על הגדר, האנשים האלה ואחרים, הם באו בשם הדת, בשם התורה ובשם האפליה והדיכוי גם ברחוב הדתי, קיבלו את הכמות הגדולה הזאת של המנדטים כפי שהם קיבלו, אבל אני מודיע לכם, בהרבה חוקים שאני עוקב אחריהם, אולי חלק יודעים, חלק לא יודעים, בטוח, חוק הדיור וחוקים רבים אחרים חשובים לשכונות המצוקה, לשכונות המצוקה הם לא טיפלו, הם לא התייחסו, הם התעלמו. חוק דרעי, בגלל שזה כגפול החלטה מלמעלה, וזה אינטרס אישי של השקט הפנימי בין אלי ישי לאריה דרעי, הם מיד נלחמים, הם מיד מסיגים, אבל בנושאים החברתיים הם שכחו. ולכן חובה עלינו, טובה ובריאה בארץ הזאת, להרים את הדגל החברתי דווקא בתקופה שקשה ביטחוני. כי באמת אני לא אשכח, היה איש, זכרו לברכה, משה דיין, בזמנו אמר אי אפשר להניף את שדה הדגלים, זה היה מילה חזקה מאוד בזמנו, ויצאו למאבק ואמרו צריך תמיד להניף את שדה הדגלים, כי חברה שהיא חלשה, ליכון חינוכי, ליכון תרבותי, בעיות עוני קשות, אף פעם לא יהיו, החברה לא תהיה בריאה מול הבעיות הביטחוניות. ולכן לסיכום אני רוצה להגיד, אנחנו יוצאים למאבק, מבקשים את עזרתכם ואת השתתפותכם. ואני קורא לכל הפנתרים לתת יד למאבק החדש, לשנות לטובת ישראל. תודה רבה.